לכאורה זה כולל כל יוצא חלציו. אבל אחר כך הוא מבטיח את זה גם ליצחק ואומר לו, כשיש רעב ויצחק רוצה לגור במצרים בשביל הרעב, הוא אומר לו, גור בארץ הזאת ויהיה עמך, כי לך ולזרעך אתן את כל הארצות האלה. אבל הוא לא מסתפק באברהם ולא ביצחק, אלא גם ביעקב. כשיעקב יוצא מבאר שבע והולך לחרן, אז הוא נרדם באותו מקום כמו שכתוב, ואז ברוך הוא אומר לו, הארץ אשר אתה שוכב עליה לך אתננה ולזרעך עד עולם. שימו לב, הקדוש ברוך הוא מבטיח את הארץ גם לאברהם, גם ליצחק, גם ליעקב. למה? מבחינת החוט המשולש לא במהרה ינתן, כדי שתהיה חזקה. נכון שאצל הקדוש ברוך הוא לא צריך חזקה, ברוך אומר ועושה, ברוך גוזר ומקיים. בורא עולם אומר ומקיים, לא כמונו, אנחנו מבטיחים לצערנו, מדברים. איך אמר פעם בן גוריון, הבטחתי אבל לא הבטחתי לקיים. אצל בורא עולם זה לא ככה. מוצא פיך תשמור ועשית, בורא עולם אומר ומקיים. אבל בשביל לתת לנו את הביטוי שלנו, כמה הנושא הזה של החזקה הוא חשוב, הוא מבטיח את זה לכולם. אבל צריך להבין, מוריי ורבותיי, מה חשיבותה של ארץ ישראל. אז הרבה אנשים חושבים שארץ ישראל זה עוד מקום מגורים לעם היהודי. זה עוד מקום משכנו לעם היהודי. התשובה היא לא ולא. ארץ ישראל יש לה שתי בחינות. יש לה בחינה אחת ברמה של החוסן של העם היהודי הפיזי, ויש בה חוסן רוחני אלוקי שזה לא קיים במקומות האחרים. ואני בדקות שיש לי אנסה להסביר את הדברים. נתחיל דווקא בחוסן החומרי, הגשמי, הלאומי של עם ישראל. הקדוש ברוך הוא בפרשת לך לך, עם האב הראשון אומר לאברהם אבינו, ויאמר השם אל אברהם, לך לך מארצך וממולדתך ומבית אביך אל הארץ אשר אראך. כולנו מבינים מה זה אל הארץ אשר אראך. מה זה הפירוש המילה הריקה? בעברית, מה זה הריקה? אני לא שומע אותו מרחוק. היום קראנו שיר של יום חמישי. איך מסתיים שיר של יום חמישי? ומצור דבש אסביעקה. מה זה אסביעקה? מה פירוש? אני יסביע אותך. נכון? אז מה זה הרקע? אני אראה אותך. אנחנו לא שמים לב למה שאנחנו קוראים. אנחנו רוצים להבין את מה שרוצים בתוך מה שכתוב. אתה מבין? זה כמו שני עורכי דינים, רחמנא ליצלן, שנלחמים על אותו תיק. הם דנים על אותו סעיף משפט, אבל כל אחד רוצה להבין אותו בצורה אחרת. ביהדות זה לא ככה, כתוב דבר אחד. ומצור דבש אסביעקה, אסביעקה, אני אסביע אותך. נכון? אז מה זה הרקע? אני אראה אותך. נכון הרב נפתלי? טועה או לא טועה? אם אני טועה תקנו אותי. לא את הארץ את אברהם. חשבתם על השאלה הזאת? אף פעם לא. ואנחנו קוראים את זה. אז מה הוא אומר לו אל הארץ אשר הרקע? תגיד לו אל הארץ אשר אני אראה לך, לא שאני אראה אותך. מה פירוש? אלא היסוד שנאמר כאן במילה הרקע, יש בו שתי משמעויות. גם שאני אראה לך, אבל בעיקר שאני אראה אותך. מה זה אני אראה אותך? התשובה היא נמצאת באותה פרשה. בפרשת לך לך.
אברהם הגיע לארץ ישראל, פתאום מה יש? רעב בארץ. כשיש רעב, כולם מגיעים למצרים. מצרים יש נילוס, לא חסר להם אוכל, ואז הם כולם באים לאכול ולשתות. ככה זה היה אצל יצחק, הוא לא ירד בסוף, ככה אצל יעקב, וזה כולם. ואז אברהם אבינו כמו כולם הגיע למצרים. מה הוא אומר לאשתו? שמתקרבים למצרים, תשמעי שרה, האנשים האלה רעים וחטאים, יכולים להרוג אותי ולקחת אותך לאישה. אמרי נא אחותי את. למה? למען יטב לי בעבורך וחייתה נפשי בגללך. כי ידעו שאת אשתי, מה הם יעשו? יהרגו אותי ויקחו אותך. אברהם אבינו נראה בשיא חולשתו, חלש, אין לו כוח, עד כדי כך שמגיע למצב שהוא צריך להגיד שאשתו זה אחותו, ויכולים לקחת אותה ולך תדע מה יעשו לה. אבל אברהם לא פחד, כי ידע ששרה נביאה יותר גדולה ממנו. כתוב שהקדוש ברוך הוא מכה את פרעה על דבר שרי. אומרים חז"ל במדרש, ורש"י מביא את זה, מה זה על דבר שרי? על פי דיבורה של שרה. שרה אומרת למלאך, תכה את פרעה, אוטרום, מקבל מכה. אז אברהם חלש, אין לו עוצמה, אין לו עמוד שדרה, עד כדי כך שהוא אומר שאחותי, אשתי זאת אחותי. זה נכון באיזשהו מובן ברש"י הוא אומר. אז אולי זה נכון, אבל מה אני אעשה? אני קורא עוד פרק אחר כך, וכתוב, ויהי בימי אמרפל מלך שנער, ואריוך מלך אלעשר, כדורלעומר מלך אלם, ולא אליה אתכם, כי יש שם מלחמת עולם. זה מלחמת עולם הראשונה. זה מה שאומרים לכם שלמדתם בבית ספר, מלחמת עולם ראשונה, הם מבלבלים לכם את המוח. מלחמת הראשונה, העולם הראשונה זה פרשת לך לך. 4 מלכים את 5. זה מלחמת עולם. הפגזות, טילים, טילים בליסטרים, מה שאתם רוצים, מה שהכל היה שם. ואז בא הפליט ואומר לאברהם, כי נשבע לוט בן אחיו. וירק את חניכיו וילדי ביתו. בלי ציווי. 318. בלי ציווי. כן? והוא נכנס, מתערבב בתוך המלחמה. זה אני שואל למה עושים את זה היום. רגע, דקה. שאלות בשעה 2:30. הוא נכנס למלחמה הגדולה עם 318 חיילים. אליעזר. זה אפילו, זה לא פלוגה אחת. ויש כאלה אומרים בכלל הוא הולך רק עם אליעזר, כי אליעזר בגימטריה 318. נכנס לתוך המלחמה, מכה שוק על ירך את כולם, נוקאוט. מכה אחת. מביא את הרכוש, מביא את האנשים, מביא את כולם. ריבונו של עולם, אני לא מבין. לפני 5 דקות קראנו פרק קודם, שאברהם נראה בשיא חולשתו, אומר לאשתו, אמרי נא אחותי את. אברהם חלש, אין לו כוח. פתאום במלחמת העולם הכי גדולה בעולם, מי הכי חזק? אברהם אבינו. איך זה מסתדר? איך זה עולה בקנה אחד באותה פרשה? זה פרק אחרי פרק. התשובה היא, מוריי ורבותיי, זה מה שהקדוש ברוך הוא אמר לאברהם אבינו, לך לך מארצך ומולדתך אל הארץ אשר אראך. אני אראה אותך בארץ ישראל. לא רק שאני אראה לך איפה ללכת, זה ודאי, אלא גם בארץ ישראל אני אראה את עוצמתך. כוחך וחוסנך יהיה רק בארץ ישראל. לכן עכשיו התשובה היא ברורה. כשהיו במצרים זה לא ארץ ישראל,
הוא לא יכול להראות את כוחו של אברהם. אז אברהם אבינו מה נראה? החלש ביותר. אברהם אבינו נראה שהוא לא עומד בעוצמתו בכלל. עד כדי כך המרינה אחותי את. אבל כשהייתה מלחמת חמשת המלכים את הארבעה, איפה היא הייתה? בים המלח, בארץ ישראל. פה בורא עולם הבטיח לו, אני אראה לכולם את עוצמתך. אני אראה כולם את מה שאתה עושה. ואז אברהם אבינו מנצח את כולם. אז מה אנחנו רואים, אחים יקרים? בראש ובראשונה, את העוצמה הגדולה של ארץ ישראל, העם היהודי, מבחינה גשמית, מבחינה לאומית. כוחנו וחוסננו כאן. והגמרא דנה, איך אברהם אבינו ניצח את כל המלכים. הרי זה בלתי יאומן לנצח מלחמת עולם. אתם מכירים את הסיפור, איך אברהם אבינו ניצח, אומר אותו בקצרה. הגמרא אומרת, היה אדם שכל מה שהיה קורא לו, אומר גם זו לטובה. גם זו, איש גם זו. למה גם זו? כי קראו לו הכל לטובה. היה בעיות קצת עם מלך פרס, תמיד האיראנים והפרסים עושים לו צרות. אמרו, איך אנחנו נרגיע את הפרסים האלה? נשלח להם טיל, זה לא יעזור. לשון רכה תשבר גרד. וככה מספרת הגמרא. אמרו, ניקח מתנה טובה, ניקח ארגז מטר על מטר, נמלא אותו יהלומים, נשלח אותו למלך פרס. הוא יקבל את זה מאיתנו, הוא יירגע, קיבל מתנה טובה, יגיד, העם היהודי אוהב אותי. בקיצור, אמרו, את מי נשלח? זה מסוכן, כי זה בגדר של שוחד. אם מלך פרס עם מצב רוח טוב, אז יהיה בסדר, ואם מצב רוח לא טוב, יכול להרוג את הבן אדם חלילה. לא, חיפשו מי הולך, זה אומר אני לא יכול, יש לי חתונה, יש לו בר מצווה, יש לו יום שכולו תורה, אף אחד לא יכול. באו לגמזו, יש גמזו לטובה, אתה מוכן ללכת? גמזו לטובה, אני הולך. העמיסו לו את זה על העגלה, והוא יצא לכיוון פרס. השמש שקעה, הוא צריך ללון. הגיע לאיזה מקום אורחים, נכנס לשם, וכבר היו שם כמה אנשים לא הגונים, ראו איזה אדם תמים נכנס, אמרו לו, מה אתה עושה פה? זה לא מקום בשבילך, זה מקום בשביל. אמר להם את האמת, אני לא יודע, יש מאחורה, אני באתי פה עם העגלה שהיא מלאה יהלומים, ואת זה אני צריך ללכת למלך פרס. אמרו לו, בטוב תלין, הנה תקבל סוויטה, כל חשבוננו, אירוע חופשי. נכנס, ישן. אלה הרשעים מה עשו? רוקנו את הארגז של היהלומים ומילאו אותו בחול. בבוקר הוא קם, הוא לא בדק, יצא לדרך, הגיע למלך פרס. שלום אדוני, מי אתה? אני נציג היהודים, באתי לתת למלך מתנה. המלך פרס אומר, תראו, היהודים אוהבים אותי, איזה ארגז שהלכו לי. מכניס את הארגז באמצע, קורא לכל השרים הנכבדים שלו, ואז אומר להם, תראה איזה כבוד עושים ליהודים. הוא פותח את הארגז, והנה חשכו עיניו. מה הוא רואה? חול. אמרו לו, זה היהודים, ראית, עושים צחוק ממך, שולחים לך חול. אמר לגמזו, תדע לך, מחר דעתך להמית, אתה מחר נתלה ברחובה של עיר. למה? כי אתה ביזית אותי. אומר לו, גמזו לטובה. אומר לו, מה אמרת? אמרת גמזו, הוא לא מבין. אמר לו, גמזו לטובה. בקיצור, בלילה בא אליו שר הביטחון למלך פרס, אומר לו, תקשיב טוב, אל תזלזל במה שקיבלת. אומר לו, מה זה אל תזלזל? קיבלתי חול. אומר לו, לא, כתוב בהיסטוריה היהודית שאברהם אבינו נלחם
במלחמת העולם, 5 המלכים את 4 והוא ניצח. איך הוא ניצח? הוא לקח חול, זרק עליהם וכל אחד זה היה פצצת אטום. אולי הם שלחו לך קצת חול כזה, תכבד את היהודים. אמר לו, אין לי מה להנסה. אומר לו, שר הביטחון, יש לנו מדינה שאנחנו לא יכולים לכבוש אותה. בוא נעשה עם החול הזה. הלכו באמצע לילה עם החול, לקחו את החול, הם זורקים והכל מתפוצץ. זורקים, תוך חצי שעה כבשו את המדינה. אמר לו המלך, ראית? איזה יהודים אוהבים אותך, הם נתנו לך תחמושת ארטילרית, בלי טראמפ, בלי כלום, משהו הכי טוב בעולם. חזר, בבוקר מתעורר, גם זו אומר לו, היום אתה לא מת. אומר לו, גם זו לטובה. אומר לו, אתה עכשיו מקבל מתנה אישית, ואני מכפיל את המתנה לעם היהודי. אומר לו, גם זו לטובה. בקיצור, הוא חוזר חזרה, ואז הוא מגיע עם ארגז מטר על מטר, עכשיו מגיע עם ארגז של 5 מטר על 5 מטר. מלא יהלומים. נכנס לאותו מקום שהוא נרדם. פוגשים אותו החברים, לו, מה זה? הוא אומר, סיפר להם את כל הסיפור. אמר לו, אנחנו נביא את החול הזה. אז בוא נלך למלך הזה, ההבל הזה, נמלא לו, נביא לו מסעית של חול, נקבל 4 מתנות. ככה עשו. הוא קם בבוקר, נסע לישראל, הם באו למלך עם מסעית של חול, אמרו לו, המלך הבאנו לך מתנה, מה חול? הוא לוקח את החול, זורק, לא קורה כלום. אפילו לעשות טיח איתו בקיר אי אפשר. הרג את כולם. בקיצור, זה נפלאות הבורא שהקדוש ברוך הוא אומר לאברהם, אבינו אל הארץ אשר אראך שאני אראה אותך. אז אנחנו רואים את מעלת ארץ ישראל בעוצמה של העם היהודי, שזה אך ורק בארץ ישראל. והדוגמה, כפי שאמרנו, הנה אברהם אבינו באותה פרשה, התורה מתרצת את זה, בין מצרים לבין ים המלח, ששם הייתה מלאכה. ומוריי ורבותיי, לא רק ארץ ישראל יש לה מעלה בצד החומרי, הגשמי, העוצמתי, הקיומי של עם ישראל, אלא ארץ ישראל יש בה מעלה רוחנית אלוקית, יש בה מעלה תורנית, יש בה מעלה של קיום תורה ומצוות שלא קיימת בשום מקום אחר. כתוב אצל משה רבנו עליו השלום, ואתחנן אל השם בעת ההיא לאמור, העברנה ואראה את הארץ הטובה הזאת. אומרים חז"ל, כפי שאתם יודעים אחים יקרים, שמשה רבנו התפלל 515 תפילות. אתם יודעים מה זה? זה לא תפילה שלנו, נכנסים בשביל לצאת. יאללה, יאללה, איזה חזן כבד זה היום. מה קרה? יאללה, יאללה. משה רבנו, כל תפילה שלו זה אמות הסיפים, מזעזע את כיסא הכבוד. עד שהקדוש ברוך הוא אומר לו, אל תוסף אליי דבר עוד בדבר הזה. משה רבנו מתפלל להיכנס לארץ ישראל. אומרת הגמרא מסכת סוטה בדף י"ד עמוד א', דרש רבי סמלאי, למה משה נתבע להיכנס לארץ ישראל? אמרו לך תיכנס, תישאר במדבר, מה רע לך? יש לך מן, יש לך מים, מה יש לך בארץ ישראל? מס הכנסה, מע"מ, בלגן, מה? תישאר בחוץ. אלא אמר משה רבנו, וכך אומר רבי סמלאי, וכי לאכול מטובה ולזבוע מפריה הוא צריך. מה הוא צריך? את האבטיחים של הערבה והגמבות שלא ידע של אחיש והענבים של... בשביל זה הוא צריך. לא. אלא אמר משה רבנו, הרבה מצוות מצטוו ישראל. אכנס אני לארץ ישראל כדי שיתקיימו מצוות אלה על ידי. אומר משה רבנו, יש הרבה מצוות שעם ישראל הצטווה. אני רוצה להיכנס לארץ ישראל כדי לקיים את המצוות. בדרך כלל, איך לומדים את הגמרא הזאת?
יש מצוות התלויות בארץ. למשל, שמיטה. למשל, יובל, אורלה, תרומות ומעשרות. כל זה רק איפה? בארץ ישראל. אומר משה רבנו, אני רוצה להיכנס לארץ ישראל. למה? כדי לקיים את המצוות הללו. בדרך כלל ככה לומדים פשט בגמרא. אני ברשותכם רוצה להגיד לכם היום פשט יותר מעמיק. שמשה רבנו התכוון להיכנס לארץ ישראל ואמר הרבה מצוות יש, הוא לא התכוון רק למצוות התלויות בארץ, אלא הוא התכוון לכל תרי"ג המצוות. כתוב רבי חנניה בן עקשיא אומר, אל תגידו קדיש, כי לא סיימנו. רצה הקדוש ברוך הוא לפיכך הרבה להם תורה ומצוות. יש הרבה מצוות. מה זה הרבה? זה כל תרי"ג המצוות. זה כתוב בנוסח הגמרא. אמר משה הרבה מצוות. מה זה הרבה מצוות? כל תרי"ג המצוות. מה פירוש? כתוב, אנחנו אומרים על פרשת והיה עם שמוע בקריאת שמע. ושמתם את דבריי אלה על לבבכם ועל נפשכם. שואל הספרי, ספרי זה מקור תנאי, כן? זה כמו משנה, זה מדרשי חז"ל שהם מהתנאים. ורש"י מביא את זה בספר דברים, פרק י"א. שואל בעצם הספרי, הוא לא שואל, הוא כבר עונה, אבל הוא שואל, מה זה ושמתם את דבריי אלה על לבבכם? יבוא יהודי יגיד לך, אני דתי בלב. מה נגיד לו? אין דתי בלב. תורה זה לקיים, לעשות, לשמור. מה זה דתי בלב? אז מה כתוב ושמתם את דבריי אלה על לבבכם? תשימו את זה על הלב. צריך להגיד, היה צריך להיות כתוב, ועשיתם ושמרתם את דבריי אלה. לא ושמתם את דבריי אלה על לבבכם. תקשיבו אחים יקרים, מה כותב הספרי? זה מקור תנאי ורש"י ככה פוסק להלכה. אמנם זה לא ההלכה שנפסקה הלכה למעשה, אבל זו דעתו של רש"י, כי הוא מביא את זה בתורה. כותב הספרי, למה כתוב ושמתם את דבריי אלה על לבבכם? אף שתגלו מארץ ישראל. זאת אומרת, לצערנו הרב שעם ישראל יהיה בגלות, היו מצוינים במצוות. כשתהיו בחוץ לארץ, תשמעו את המצוות. איזה מצוות? הניחו תפילין ועשו מזוזות. למה? כדי שתחזרו לארץ, לא יהיו חדשים בעיניכם. וזה מה שנאמר בירמיה, הציבי לך ציונים. כלומר, ספרי מפחיד ביותר. אומר הספרי, תקשיבו טוב, שכל קיום התורה והמצוות, לא רק המצוות התלויות בארץ, הוא כותב הספרי להניח תפילין, זה מצווה בגופו. אומר הספרי לקבוע מזוזה, זה לא מצוות התלויות בארץ. כל החיוב של המצוות האלה הם אך ורק איפה? בארץ ישראל. זה מדין תורה. וכשעם ישראל חלילה נמצאים בגלות, זה בגדר הציבי לך ציונים, שלא נשכח. תקיימו אותם, תניחו תפילין, אתם לא חייבים. אבל תניחו כדי שתבואו לארץ, לא יהיה לכם כחדשים, כמו חינוך של ילד קטן. מחנכים אותו לברכות, למצוות, לשמירת שבת. למה? כדי שיגדל, לא יהיה לו חדש. אז מה יוצא כאן מהספרי? מה יוצא כאן מדברי רש"י? כתוב ושמתם את דבריי אלה על לבבכם, שעם ישראל נמצאים חלילה בגלות, הם צריכים לקיים את המצוות בגדר הציבי לך ציונים. לכן תשים אותם על לבבכם, שים אותם לזיכרון. זה מה שכתוב, זכרו תורת משה עבדי אשר ציוויתיו בחורב. מה זה זכרו? עשו, קיימו. לא. בחורב, סיני זה מחוץ לארץ ישראל.
שם לא הייתה חובה לקיום המצוות. כשמגיעים לארץ ישראל, יש חובה של קיום תורה ומצוות. אז מה אומר משה רבנו עכשיו? בוא ננסה להבין. דרש רבי סמלאי, למה משה רבנו מתאווה להיכנס לארץ ישראל, וכי לאכול מפריה ולשבוע מטובה? הוא צריך. לא. הרבה מצוות נצטוו עם ישראל, אכנס אני כדי שיתקיימו על ידי. מה זה הרבה מצוות? אמרנו, מסבירים בדרך כלל, מצוות לא בארץ. עכשיו מסביר לכם פירוש חדש. הרבה מצוות זה אומר כל תרי"ג המצוות. כמו שאומר רבי חנינא, הרבה להם תורה ומצוות. אומר משה רבנו, אני הבאתי את התורה מהר סיני. אני הייתי בשמיים 120 יום. משה קיבל תורה מסיני. ואני לא אכנס לארץ ישראל, זאת אומרת, אני לא אקיים את המצוות, לא יעלה על הדעת. אני הבאתי את התורה, אני הבאתי את הדברים לעם ישראל, והקיום של המצוות האלה הם בארץ ישראל, לכן אני מבקש ממך הקדוש ברוך הוא להיכנס לארץ ישראל. למה? כדי לקיים את כל המצוות. נכון, אני מדגיש בדבריי שההלכה למעשה לא נפסקה כספרים וכדעת רש"י, כי גם בחוץ לארץ צריכים לקיים מצוות מדאורייתא, אבל קחו בחשבון, זה דעת הראיות, תנאים, ראשונים, רש"י, שאומר שכל התורה היא רק בארץ ישראל. אז תבינו, כשאנחנו מדברים על מעלת ארץ ישראל, זה לא עוד מקום מושב לעם היהודי. זה לא עוד מדינה כדי שנוכל לשבת בה. אלא עם ישראל, ארץ ישראל, זה מהות התורה לקיומה. כי בלי ארץ ישראל אין חובה לקיום תורה ומצוות. בלי ארץ ישראל אין חיוב של קיום תורה. וכשאתה בחוץ לארץ זה רק בגדר הציווי לך ציונים. או על מצוות התלויות בארץ, שזה לא פחות חשוב. איך אומר בלעם בפרשת בלק, מי מנע עפר יעקב את רוב בני ישראל? אומר רש"י, מביא את דברי הגמרא, מה זה מי מנע עפר יעקב? ראיתם אחד שסופר את החול? אנשים סופרים דולרים, סופרים כסף. אנחנו ראיתם אחד סופר סוחול? לא ראיתי אחד כזה. אז מה אומר מי מנע עפר יעקב? הוא אומר בלעם, ככה מסבירים רש"י והגמרא, מי יכול למנות את המצוות שיש בהפרה של ארץ ישראל? הדבר הכי חומרי, הדבר הכי גשמי, שזה האדמה, שזה הדבר הדומם ביותר, שכולם דורכים עליו. ותזכרו מה אומרים בעלי המוסר, כולם דורכים על האדמה, ובסוף מה אומרת האדמה? צוחק מי שצוחק אחרון, בסוף כולכם באים אליי. אז החוכמה היא לא מה עכשיו, אלא מה אחר כך. אז האדמה הקדושה של ארץ ישראל, לכאורה כולם דורכים עליה, אבל יש בה מצוות עד אין חקר. יש בה מצוות על בלי סוף. ומה זה שאומר בלעם? מי מנע עפר יעקב? מי יכול למנות את המצוות שיש בעפר ארץ ישראל? לכן אומרת הגמרא בגיטין, שרבא ורבי זרע וכולם היו מגיעים מסוריה, היו נכנסים לעכו, מהצפון. אתם מכירים? מה היו עושים? היו מנשקי כיפת העכו. היו מנשקים את הסלעים, את האדמה של ארץ ישראל. למה? כי יש קדושה באדמה. כי יש מהות רוחנית, אלוקית באדמת ארץ ישראל. או מצד המצוות התלויות בארץ, או מצוות כל המצוות כולם, לא משנה בין כך ובין כך, יש רוחניות בתוך האדמה. יש מעלה אלוקית בתוך ארץ ישראל. ארץ אשר השם אלוהיך עינה בה מראשית שנה ועד אחרית שנה. אומר הזוהר הקדוש, הקדוש ברוך הוא מסתכל על כל העולם.
בוודאי שהוא משגיח על כולם, אבל על ארץ ישראל יש השגחה מיוחדת. עיני השם אלוהיך בה, תמיד בורא עולם. למה? כי עם זו יצרתי לי, תהילתי יספרו. איך תהילתי יספרו? כי עם ישראל בארץ ישראל זה הגדולה, הם מקיימים תורה ומצוות, ואז כל האומות אומרים, תראו איזה עם, עם איזה רמות מוסר גבוהות יש לו, עם איזה ערכים גדולים יש לו, עם איזה דברים עצומים יש לו, והוא מתנהג כאחד האדם. וזה היסוד הגדול, רבותיי, של ארץ ישראל. אבותינו ואבות אבותינו, כפי שאמרתי בתחילת דבריי, התפללו לארץ ישראל, שיבעו לארץ ישראל. כאלה שזכו לעלות, אבל אנחנו, ברוך השם, זוכים להיות כאן עכשיו באדמת ארץ ישראל. אנחנו נמצאים באדמת הקודש, ארץ ישראל הקדושה. נכון? אומרת הגמרא, אומרת הגמרא בברכות בדף ו' עמוד א', אמר רבי שמעון בר יוחאי, שזכותו תגן על כולנו, עוד מעט ההילולה שלו, כולם מגיעים, ל"ג בעומר, לא צריכים פרסומות, כן? דרך אגב, שבוע הבא יום רביעי זה הילולה של הסבא, הרבי סוסו, אז כולם, לא צריכים להזמין אתכם, כן? אתם בעלי בתים שם, אז בעזרת השם, יום רביעי הבא, איש בא להיפקד, לכבוד הצדיק כמובן. אומר רבי שמעון בר יוחאי, 3 מתנות טובות נתן הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, אבל כולם נקנים בייסורים. תורה, ארץ ישראל והעולם הבא. אז תראו, ארץ ישראל זה מתנה טובה, אבל לצערנו הרב היא נקנית בהרבה ייסורים. כמה דם נשפך על הארץ הזאת, כמה אנשים מוסרים מנפש כדי לשמור על הארץ הזאת. אבל עדיין אנחנו נמצאים בתקופה לא פשוטה של מלחמה, שיש כאלה נמצאים עוד בחזית ונלחמים, ויש לנו עוד 59 שלא יודעים אפילו מה איתם, לצערנו, אחינו ואחיותינו שנמצאים בשבי של הרשעים הארורים, יימח שמם וזכר זכרם, שלא יודעים אפילו מה איתם, כי זה ארץ ישראל נקנית בייסורים. אז מצד אחד זה נכון, אנחנו נמצאים בארץ ישראל, ארץ הקודש, יש לנו עדיין ייסורים, יש לנו עדיין קשיים, ואף פעם עם ישראל לא ישב בהשקט ובטחה בארצו. עד ביאת משיח צדק, שיבוא במהרה בעזרת השם. אמן. אבל אנחנו צריכים תמיד לראות את חצי כוס המלאה. לכן כתוב, חכם הרואה את הנולד. מה זה ראשי תיבות של המילה חכם? חצי כוס מלאה. אז נכון, יש עדיין קשיים, ולכן יש עוד לצערנו עוד מחלוקות, ויש עוד מריבות, ויש פלגים, ויש מפלגות, ויש אינטרסים, וכולם, בורא עולם בסוף לא מבינים שבורא עולם מנהיג את העולם. כל אחד חושב שהוא המנהיג של העולם, וזו הטעות הגדולה. הבורא עולם הוא זה שברא את העולם, וזהו שהוא מנהיג את העולם. ומי שלא מבין את היסוד הגדול הזה, הוא כופר בעיקר. כשבורא עולם החליט אתמול שחגיגות העצמאות יהיו בבית, כי ככה הוא רצה, ואף אחד לא יכול לשנות את זה. וכשהוא החליט ששמחת תורה לפני 1.5 שנה לא חוגגים אותה, כי יש משהו והוא החליט ככה, אז זה מה שיהיה. אז אנחנו לפעמים מתבלבלים וחושבים שאנחנו בעלי הכוח, בעלי השכרה, בעלי הכסף, בעלי לא משנה מה, ואנחנו הקובעים. לא, זה הבל הבלים. רבות מחשבות בלב איש ועצת השם יתקום. מי שלא מבין את היסוד הזה וחושב כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה, הוא טועה בגדול. אז אנחנו רואים מה זה מעלת ארץ ישראל מורה זה, רבותיי.
נעים לשבת איתכם פה עוד הרבה שעות, אבל כבר צריך להיות במקום אחר. אז אנחנו רצים מחיל אל חיל. אז אנחנו מבינים את היסוד הגדול, כמה חשובה ארץ ישראל. כמה זכות יש לנו שאנחנו נמצאים בארץ ישראל. אנחנו נמשיך לזעוק ולהתפעל לקדוש ברוך הוא, שבאמת יאמר לצרותינו די. יאמר לצרותינו די כדי שנוכל לשבת בארצנו, בנחת, בהשקט ובבטחה. נשלח רפואה שלמה לכל הפצועים והחולים בעזרת השם, שכולם יחזרו לתנם הראשון, ימלא את כל משאלות לבכם וליבנו לטובה ולברכה, ונזכה לגאולה השלמה, כדי שנוכל לקיים את החוט המשולש שלו במהרה ינתק. שעם ישראל בארץ ישראל על פי תורת ישראל. תזכו וימצאו גיבורי חיל, ושוב פעם יישר כוח לרבנו היקר צבילי. הוא קורא לעצמו עבד השם, באמת צדיק יסוד עולם, אתם מבינים? כמו רבי שמעון בר יוחאי שעושה למען התורה, אבל יישר כוח שהיא זכות בוודאי בכנסת של הישועה של רבנו רבי סואבסי שיגן בעדנו, זו זכות גדולה. ודאי שגם הצדיק עכשיו בשמיים שמח, כן, בוודאי שהוא שמח שיש פה גם תורה. כל הזמן יש פה תורה ברוך השם, אבל היום זה יום מיוחד, ואז נזכה בעזרת השם לגאולה השלמה במהרה בימינו, אמן ואמן. יודו לך